שלום, אני עמית מהנוער עובד והלומד, וזה סרטון ההסברה לאיך לעצב תמונות מגנטיים ממותגים של הנוער עובד והלומד. אנחנו ממתגים את המגנטים שלנו מאירועים, חגי מעלות, טיולים, מחנות קיץ, פעילות גיוסים בבית ספר, פעילויות קהילתיות ועוד, שבעצם המגנט משאיר מזכרת של החניך מהפעילות שלו, מהתנועה, הוא יכול להתרגש ביחד עם משפחתו כשזה תלוי על המקרר. אז אנחנו ניגש אל גוגל ונוריד תוכנת חינם חוקית פוטוסקייפ. יש פה שלל אופציות להוריד, אתם כבר תסתדרו. אני כבר הורדתי את פוטוסקייפ, בעצם נפתח את התוכנה. תוכנה מאוד מאוד ידידותית ונחמדה, אנחנו בעצם נשתמש רק בשתי אופציות בתוכה, עריכת קבוצת תמונות והדפסה. אז בואו ניגש לעריכת קבוצת תמונות. הדבר הראשון שצריך לגשת זה בעצם לגשת לתיקייה של התמונות שצילמתם ולבחור כל פעם 9 תמונות, מכיוון שאנחנו מדפיסים 9 תמונות בעמוד. בחרתי את 9 תמונות הראשונות ממחנה הקיץ האחרון. אפשר לראות למעלה איך אני יכול לדפדף בין התמונות. רגע, נוריד רגע את שלא נגלה את הסוף. בעצם מדפדפים בין התמונות, אלה התמונות שהורדתי. כדי להוסיף בעצם מסגרת, אני לוחץ כאן על תצלום. רגע, נראה כאילו נעשה חדש תצלום, ובוחר מסגרת שהורדתי מאתר הנוער עובד והלומד או מהפייסבוק של הנוער עובד והלומד, לא חסר. יפה, בחרתי מסגרת, היא נראית קטנה, אפשר למתוח אותה. שימו לב, לא תמיד המסגרת תכסה את כל התמונה, זה בסדר, כי בעצם המסגרת כבר מותאמת לגרסת ההדפסה. עכשיו בעצם אם תשימו לב, כל התמונות הפכו להיות תמונות במסגרת. עכשיו, אחרי שבחרנו בעצמים את המסגרת שלנו, אפשר ללכת למסננים ולהוסיף כל מיני פילטרים כאלה שהופכים את התמונה לשונה, לישנה, עם פחות אור, יותר אור. אני אוהב את הגרסה האוטומטית, מוסיף לזה אפקט בינוני ונותן למחשב לעשות את הדברים שלו מהר. בעצם אחרי שבחרנו את המסנן, אנחנו ממירים את כל התמונות, לוחץ המר כל התמונות, פתח לי פה את הדיאלוג הזה, ואני רוצה לשמור, אני רק מוסיף בדרך כלל, נותן, אפשר להוסיף, לשמור על אותו שם ואפשר לשנות לו. אז אני מוסיף בדרך כלל פה את המילה new או את השם של האירוע, ובעצם שומר את התמונות. אפשר גם בסוף לבחור, נגיד לכתוב את השנה, ואפשר לראות פה שנגיד הקובץ test.jpg הופך ל-new test 2014, ואני שומר. עכשיו שומר די מהר את התמונות, אפשר לראות, הוא מתקתק את האירוע. ובזאת בעצם סיימתי את פרק עריכת התמונות ויצרתי תמונות חדשות. התמונות עכשיו, כדי להדפיס אותן, אני הולך לאזור ההדפסה. באזור ההדפסה אני קודם כל צריך להקפיד שכאן אני רושם שבעצם אני רוצה, אפשר לסדר פה כמה תמונות שרוצים בדף. אנחנו בוחרים תמיד 3x3, זה גודל די סטנדרטי, לא קטן מדי, לא גדול מדי. וניגש להדבקה. אני ניגש לתיקייה שהמחשב שמר בו את התיקיות. הלכנו על new, זוכרים? יש לי פה כל מיני קבצים, אני ניגש לקבצים העכשוויים שלי, בוחר אותם ומושך, גורר. שימו לב, התמונות כבר מותאמות אוטומטית, מסודרות יפה, ובעצם בשלב הזה סיימתי, אני לוחץ על הדפסה, כל התמונות מודפסות יפה יפה. אם אתם צריכים הסבר או הדרכה בנושא, אתם מוזמנים לפנות אליי דרך העמוד הפייסבוק שלי או דרך הפייסבוק של הנוער עובד ולומד, ואנחנו נדאג לעזור לכם. אז שיהיו לכם אירועים מוצלחים עם הרבה תמונות והרבה מגנטים, עלו והגשימו.